תומר אביטל ממאיימים של שקיפות מצטרף אלינו, אלן תומר. אלן אביב. עם תופעה היום מוזרה במשכן הכנסת, מדוע ח"כים מצביעים נגד עצמם, נכון? נכון. שמע, הוגשו לא פחות מ-3,000 הצעות חוק בשנה האחרונה, זה מספר C אני חושב במערב, לכל פחות רק 180 מהם אושרו. מה שאומר שרוב ההצעות חוק האלה זה הצהרות חוק. זה ח"כים רוצים כותרות, רוצים לבוא לשבת פה ולהריץ דחקות איתך ועם לרר, אבל הם יודעים שחוקים אלה לא יעברו, ולפעמים אפילו עושים יותר מזה, הם הגישו חוקים שהם אחרי זה מתנגדים אליהם בעצמם. מה זאת אומרת חוקים שמתנגדים בעצמם? תן דוגמה. אוקיי, אז בדקנו, אגב, עם הסדנה ליד הציבורי, חבורת מתכנתים מתנדבים, עשינו את הניתוחים, וראינו ש-60 חברי כנסת הצביעו מתחילת הקדנציה הזאת נגד חוקים שהם הגישו. בוא למשל לשמוע את רועי פולקמן, שהצביע נגד חוק שהוא חתום עליו, שביקש להאריך את ההסתגלות של חוזרים ממילואים, שביקבלו יום חופש. שלא נעשתה מאחוריהם בדיקה. לעתים אני חותם, א', כי הרבה פעמים זה חברי כנסת שיש לי איתם מערכות יחסים טובות ואני רוצה לתמוך בהם. שתיים, כי זה נושא שאני מאמין בו והוא חשוב, אבל אחר כך זה נבדק על ידי הדרג המקצועי, והחוק נפסל מסיבות מקצועיות, נגיד במקרה הזה עלויות מאוד גבוהות על המגזר העסקי שלי. ואז או שאנחנו בדרך כלל נושאים כאלה מקדמים אחר כך בחקיקה ממשלתית, או שלעיתים לא... יש בעיות לקדם את זה. כן, אז הוא חזר, בו כמובן לא היחיד, יש עוד 59, בוא נשמע את אורן חזן, שגם הצביע נגד חוק שביקש לקצר את תקופת הצינון של יוצאי מערכת הביטחון. צריך להפסיק עם ההצגה הזאת, יש מסכת של הפחדות, כי בגלל הפוליטיקה הנמוכה ובסוף מי שנפגע מזה זה הציבור. הצעות חוק שמגיעות מהאופוזיציה, הקואליציה לא מוכנה בשום פנים באופן שהם יעברו, לא רלוונטי אם הן טובות לציבור או לא טובות לציבור, והאיום שמאיימים על חברי הכנסת בסנקציות בסופו של יום גורם לרובם, גם לי לעתים, להיות מושפע. הם רק מצביעים נגד עצמם, או שיש תופעה סגור סוגריים אחרת, נוספת, שאפשר לצרף? כן, אז אתה יכול לשאת את הסוגריים האלה, כי הכנסת מחביאה איזשהו דף מאוד מעניין שגיליתי, שמקבץ את כל הח"כים שהגישו חוקים, ואז ביקשו למשוך את השם שלהם, ככה בשוש ובדיסקרטיות מהצעות החוק, הם כנראה מתביישים בהם, או יש כל מיני סיבות. בוא למשל לשמע את אייל בן ראובן, מאוד משעשע איך שהוא מסביר למה הוא נסוג מהצעת חוק שביקשה לשנות את אזורי חלוקת ההכנסות של העיריות בנגב ובגליל. תראה, לפעמים יש את הכותרת של החוק, אבל אני לא כך זוכר בדיוק מה הנושא. תשמע, אתה יודע, אתה יושב באולם וזה ניגש לך מישהו, מסביר לך איזשהו הסבר. אתה מן, אתה משתכנע, אתה חותר. חושב על זה אחרי זה עוד שעתיים, וזה שמרים איזה כמה טלפונים, שואל בודק, לגיטימי לגמרי, להגיד רגע רגע סליחה, להוריד את החתימה ונגמר הסיפור. תגיד, יכול להיות שפשוט היד שלהם קלה על ההדק או על העת או על המקלדת להוציא הצעות חוק? בהחלט, שמע, לח"כים בעיקר באופוזיציה אין איך להתבלט, אז הצעת חוק שכאמור זה יותר הצהרה, זה נותן להם אפשרות לכותרת, זה יעזר להם בפריימריז, בתרומות, בהכרה ציבורית. ח"כ אחר למשל מיקי רוזנטל סיפר לי שביקשו ממנו למשוך את השם שלו מהצעת החוק, כי הח"כית הנוספת שחתומה רצתה את כל הקרדיט. החכים, תקשיב, החכים לא חייבים רק להגיש חוקים, יש להם שני תפקידים מאוד מאוד חשובים, לפקח על הממשלה. ברור. לנכוח בדיונים בוועדות, במליאה, את זה הם כמעט לא עושים. אתה צריך לראות את ההדרויות המטורפות שם. טוב, זה לא מביא כותרות. הטיסות לחול. נכון. תומר אביטל, תודה רבה לך. לילה טוב.